איך הכל התחיל? שמי יעל יוספי, הוצאה לאור, בית ספר אומנויות. לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. הרשימה של אברהם: אוכל, בגדים, מים, בעלי חיים, גמלים, איילים, עזים, גדיים, כבשים, אוהל, בני המשפחה. וירא אליו אדוני באלוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל כחום היום. וישא עיניו וירא, והנה 3 אנשים ניצבים עליו, וירט לקראתם מפתח האוהל. בשעה טובה ומוצלחת נולד בן, ותער, ותלד שרה לאברהם בן לזקוניו למועד אשר דיבר אותו אדוני. ברכה להולדת יצחק, לשרה ואברהם. מזל טוב להולדת הבן, שתשמחו בבנכם ותהיו מאושרים ובריאים, שיהיה גדול במצוות, באהבה ממני יעל הסבתא. וימול אברהם את יצחק בנו, הזמנה. הנכם מוזמנים לחגוג עמנו את הולדת בננו היקר. האירוע יתקיים ביום שישי בשעה 6 בבוקר, באוהל אברהם באלוני ממרא. נשמח לראותכם, אברהם ושרה. כי אל ארצי ומולדתי תלך, ולקחת אישה לבני יצחק. בסימן טוב ובמזל טוב. הזמנה. הנכם מוזמנים לחגוג עמנו את הולדת התאומים, ששינו את חיינו והפכו אותנו למשפחה. האירוע יתקיים ביום ראשון, באלף בתשרי, בשעה 5 בבוקר, באוהל יצחק באלוני ממרא. נשמח לראותכם, יצחק ורבקה. ברכה להולדת התאומים. אני מברכת את יצחק ורבקה על הולדת התאומים, עשיו ויעקב, שיהיו לגוי גדול וישמשו דוגמה ומופת לכל עם ישראל. מזל טוב, תזכו לשנים רבות ממני יעל הדודה. הבטחה של אדוני לאבות. ההבטחה לאברהם: לזרעך נתתי את הארץ הזאת, מנהר מצרים עד נהר הגדול, נהר פרת. בראשית ט"ו י"ח. ההבטחה ליצחק: גור בארץ הזאת ואהיה עמך ואברכך, כי לך ולזרעך את כל הארצות האלה, והקמותי את השבועה אשר נשבעתי. ההבטחה ליעקב: ואת הארץ אשר נתתי לאברהם וליצחק לך אתננה, לזרעך אחריך אתן את הארץ. בראשית ל"ה י"א י"ב. אחרי שלמדנו מה היה פעם, או מה היה לפני דורות, מאין באו האנשים, הילדים והמשפחות, כיצד נולדו כאן כל האבות, גילינו לכם כבר בתחילת הסיפור מאיפה התחילה כל שרשרת הדורות. מכל הארצות שבעולם התאספו היהודים לכאן, לארץ ישראל. ולכן הגיעו יהודים, ובשנת 1948 תש"ח קמה מדינת ישראל.